היי לוצקי, היום ה-38 של המרתון. אחד הדברים שהאינטואיציה האנושית נכשלת בהם היא הערכה של מרחקים מעוגלים. כדי להדגים את זה אני מציע לך לערוך את הניסוי הבא. קח את גליל הקרטון הפנימי של גליל נייר טואלט ותשאל אנשים מה יותר ארוך, האורך שלו או ההיקף. לפי מדגם לא מייצג של כמה עשרות אנשים ששאלתי במשך השנים, כמעט כולם אומרים שהאורך גדול מההיקף. אלה שחושבים אחרת בדרך כלל מכירים אותי מספיק טוב כדי לחשוב שיש פה איזושהי התחכמות. בגליל הזה למשל, ההיקף גדול פי 1.5 מהאורך. דרך חצי אינטואיטיבית להראות לאנשים איך לענות תשובה נכונה בהנחה ומדעים גיאומטריה בסיסית היא כזו. ההיקף הוא פאי פעמים הקוטר. אם אני מסתכל על הגליל מהצד ככה שהוא נראה כמו מלבן, אז הקוטר היא הצלע הקצרה של המלבן. אם האורך גדול מההיקף, אז הצלע הארוכה גדולה יותר מאשר פאי פעמים הקצרה, ובפרט היא גדולה יותר מאשר 3 פעמים הקצרה. כמעט כל מי ששאלתי אמר שברור שהצלע הארוכה קצרה יותר מאשר 3 פעמים הקצרה. אז ההיקף גדול יותר מאשר האורך. ניפגש מחר.